אני ממש אוהבת להתעסק באמנות, ביצירה, ולהפעיל את האצבעות, להפעיל את הקשר עין, להפעיל את המחשבה, למצוא פתרונות, אם לא יצא לי טוב, אז מה כן יכול לעזור לי? זה כשאני מועצים עם היצירה, אבל כשאני מוצאת עם ילדים ולמדת אותם, או אפילו פעם לימדתי את אמא שלי איך לצייר פרחים וכל, היא ביקשה שאני אלמד את זה. אני מרגישה שיש כל כך הרבה מה ללמוד איך לחיות חיים דרך הדברים הקטנים האלה. דרך הצורה של היד אפשר לעשות כל הכבוד. אז היא התחילה. היא שמה את היד שלה, והתחילה כאילו לעשות ככה ולצורה קשר. הרגשתי ש... זה כבר תספר אותה. אז אמרתי לה, את העיקרון לא במכין, לא מצמידים אותו ככה ליד, אלא מתייחסים אליו כאילו הוא... כאילו הוא שורק. הוא עומד ישר, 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 מצמידים אותו ליד, והיד זה הסרגל שלו. אני מצמידה את העיקרון בצורה ישרה ליד, כל הזמן צמוד צמוד ליד, מחזיקה אותו ישר, ישר, וגם לי יש גלים תוך כדי. והיא חשבה שאם יש גלים אז זה לא טוב. אני קצת עשרה וחיתה, ולהצבעות. ובגלל שבסרטון מראים את זה כל כך מהר וכל כך זה נראה כזה קל, ואז הילד רואה שלוקח לו 5 דקות רק לצייר את הקווים, וכבר היא מתוסכלת והיא חושבת שזה לא יצא טוב. תראה, גם לי זה יצא לא ישר, האצבעות שלנו הם לא סרגל. אז זה שזה יוצא גלים זה לא סיבה להתעצבן. יש מלא, כל כך הרבה דברים מה ללמוד תוך כדי. גם לא על החיים עצמם, סתם טכניקות. שאני אומרת לילדה שלי, תגזרי. תגזרי את זה ישר. ואז אני מסתכלת איך היא גוזרת, ואני רואה שלא יצא לטוב, והיא רואה שלא יצא לטוב. אז אני מנסה להבין איפה הבעיה שלה, ולהכווין אותה. ובתור אמא, זה נותן לי ערוץ יפהפה, להגיע ללב של האמא. ומלמד אותה להשתדרג ולהשתפשף ולהוציא תוצאות יותר טובות. אבל מה שהכי הכי חשוב לי זה ללמד אותה לאהוב את עצמה. ללמד אותה לאהוב את מה שיוצא לה. עכשיו יהיה ילד שיקפיד מאוד מאוד לצאת בדיוק על הזה, והאיש לנו בסרטון, זה לא מה שחשוב בסלסולים האלה, אז היא גזרה ישר. עכשיו כיוון שהיא גזרה ישר, זה לא באמת צורה של יד. אז נעמה הרגישה מתסכלת, למה היד שלי היא עקומה? אז הסרטונים האלה מאוד יפים בשביל להציג את הרעיון, אבל כשילד רוצה לשבת ממול הסרטון הזה ולחכות אותו ולעשות אותו דבר, אז היא פשוט יצאה כל כך מתסכלת. גם זה מהיר כי מריצים את זה, את הסרטון, וגם זה... זו אישה אומנותית שיוצא לה מצוין, ו... נכון, גם אני אומנותית ויוצא לי מצוין, וזה יכול להיות מקום אולי לתסכול של הבנות שלי, שחושבות שאם זה לא יצא להם מושלם כמו של אמא, אז זה לא שווה. זה לא נכון. מה שאני יודעת לעשות זה כי אני בת 30, והתאמנתי על זה, ואני מנוסה בזה. וזה לא פייר שילד מצפה מעצמו לאותם תוצאות. עכשיו, אחד הדברים שהייתי רוצה שהבנות שלי יקלטו, שיש דברים, כאילו לדייק בחיים זה טוב, זה חשוב לדייק, מאוד מאוד חשוב לדייק. אבל לדייק זה מידה. וגם בדיוק צריך לדעת מתי כן, מתי לא. נגיד ביצירה הזאת, הרעיון של היד הוא רק דרך ליצור 5 אצבעות. זה לא, המטרה היא שזה לא יצא בדיוק כמו היד. אז אני מרגישה שבתור אמא הייתי, כאילו ישבתי והסברתי לה מה העיקר ומה תפל ביצירה.
ולדעת איפה להשקיע את האנרגיה. זה שלא הצלחתי לגזור בדיוק כמו שהיד שלי נראית, זה לא מה שחשוב. אז אין סיבה להיות מתסכל כזה, אין סיבה להתעכב על זה. טוב, אז הנה, יש לי פה יד. תראה איזה מסוסל, אתה רואה? איזה פרסולים? זה לא נורא, זה כל כך לא נורא. הייתי יכולה לחתוך ישר. מה זה משנה? זה לא משנה. מה שחשוב שבסופו של דבר יוצא לי חמש אצבעות, ברוך השם יוצא לי חמש אצבעות. לה יצא גם, היא לא הצליחה לגזור כל כך חלק. ויצא לה שפיצים כאלה, ו... בסדר, זה... זו היצירה שלך. ובהתחלה זה יוצא עם שפיצים, וזו היצירה שלך. וזה לא מושלם כי את עדיין מתחילה בדרך. ואנחנו צריכים ללמוד לאהוב גם מה שלא מושלם. כי אנחנו יצרנו את זה שלנו. יש סיפור כזה שהילדים קיבלו בספרי הפיג'מה. חלק מהספרים שלנו אוהב אני חלק מהספרים אחד הספרים שם מספר על ילדה שיש לה חדר מבולגן, והשיער שלה קצת פרוע, ויש לה אח עם אף מנוזל, אבל המוטו בספר הזה זה האח שלי ואני אוהבת אותו, זה השיער שלי ואני אוהבת אותו, זה מה שהשם נתן לי, זה מה שהכי מתאים לי, ואני אוהבת את זה, אני מקבלת את זה באהבה. אם אני רוצה לשנות את זה, אני יכולה לעשות מאמצים להשתפר ולשנות ולהיות משהו שאני יותר הייתי מעדיפה, אבל זה על בסיס קודם כל לאהוב את מה שיש לי. אם אני לא אוהב את מה שיש לי, אני אהיה מתסכלת. החיים שלי יהיו מתסכלים. אני כל הזמן אהיה לא מרוצה. ואני באופן אישי מרגישה שאני משתדלת להיות מרוצה בחיים שלי. גם אם לא הולך לי, גם אם לא יצא לי טוב, אני לא אזרוק. כי מתוך שזה לא יצא טוב, נולד בתוכי רצון שיצא יותר טוב. אז אני צריכה להכיר טובה על הדבר הזה שלימד אותי. שהוציא ממני רצון יותר טוב. טוב, אז זו היד שלי. אני לא מקומן, אני אקטור אותי פשוט, לא יודעתי. טוב, שם בסרט כמובן, בכל סרט שעושים יש גם הם, כל יוצר יודע מה העיקר ומה התפל אצלו. שם העיקר היה פשוט להציג את הרעיון. מבחינתי כרגע מה שאני עושה, הרעיון כבר קיים ביוטיוב, אפשר לראות אותו במקור, אבל מה שאני רוצה להראות מבחינתי זה שאם ילד רואה את הסרטון הזה, שידע מה עושים, שידע איך עושים את זה. לקחתי את המקטרת, ויכול להיות שעדיין ממה שאני מסבירה, זה עדיין לא ממש ממש 100% מסביר, ואין כמו מורה פרטי שישב איתך ויראה לך את הדרך. אז באצבע אחת אני תופסת, וביד השנייה אותה אני לא מזיזה ומסובבת, אותה אני משאירה צמוד ואת השיפוד אני מסובבת, והאצבע תופסת את האצבע ככה. היד הזאת לא זזה. ככה לימדתי גם את הבנות, אחת הבנות ליפפה פשוט פס של קרש, ליפפה אותו בסרט מתנה, וזה היה ממש תרגיל מוטורי, וזו טכניקה שילד לא יודע, וצריך להגיד לו מה עושים, צריך להגיד לו איך עושים את זה. טוב, אז אני מסובבת את זה ככה. שאלה אותי, איך אני אזכור במה לשים? על הזרת. הזרת היא ישרה, וה... טוב, בעצם אני לא בטוחה שזה משנה. זה לא משנה. איפה שהקו יותר ישר. אם מפריע לי כל הסלסולים האלה, אפשר גם לגזור אותם. זה לא משנה, מנסים. באומנות הרבה פעמים אנחנו פשוט צריכים לנסות ולקחת בחשבון שיכול להיות שזה לא יוצא טוב. אבל אם זה לא יוצא טוב, אני לא אתעצבן, אלא אני אגיד, אז עכשיו אני יודעת שזה לא יוצא טוב. נהייתי יותר חכמה, לא יותר... זה שלא יצא לי טוב, זה לא מעיד על זה שאני לא טובה. זה לא מעיד על זה שאני לא יצליחה. אני פשוט... לא עובד. במשפט אחד, אין חכם כבעל ניסיון. צמידה את זה לדבק. ללחוץ על הדבק. דבק לא נצמד בבת אחת.
פרויקט וצריך קצת עזרה שילחצו עליו, ואז כשאני מסובב, כשאני מרגישה שזה עומד בפני עצמו, שהוא לא צריך את העזרה שלי כבר, בוא נראה, הוא לא זז, עכשיו אני מתחילה לסובב. אנחנו לוקחים מספריים, פותחים אותם עד הסוף, וכאילו מרגישים אותם, זה לא חותך אם אני עושה ככה, זה יחתוך אותי רק אם אני יחליק את האצבע על המספריים, אז זה יחתוך אותי. אם אני רק מצמידה, זה לא חותך. אז אני שמה בין לבין את הנייר, ואני לא לוחצת חזק. אם אני לחץ חזק, זה יקרה. וזה נקרא לבת שלי. ולא נורא, מה שאפשר ברגע שזה נקרא, אני פשוט אדביק את זה מחדש, אתן לזה זמן קצת להתייבש, ואז אני אתפוס את זה בקצה, חלש, לא חזק, חלש, ככה, ממש חלש, לא צריך הרבה כוח. זה אפילו יותר מדי חזק מה שעשיתי עכשיו, עוד יותר חלש, זה, כאן זה מסולסל מדי, כאן זה קצת זה יותר טוב, ככה, ממש ללטף אותו, בעדינות העין. אוקיי? עכשיו כשאני סובבת, אני מסובבת טיפה באלכסון, שזה יכול להיות קצת קשה לילדים. אני יוצרת חרוט. חרוט זה כמו כובע של ליצן. אני לא מסובבת אותו מסביב מסביב, אלא כובע של ליצן. ככה. כובע של ליצן. נכון, אפשר לשחק בו. איפה שאני מרגישה שזו הצורה שאני אוהבת, אני שמה קצת דבק. אני לא יעדק את זה, כי אז בעיניי זה פחות יפה אם מהדקים, כי אז רואים את הסימן, את הסיכה. אז אני שמה טיפה דבק, רואי. ממש טיפה. ומצמידה. ואני צריכה ל... לתת לה זמן להתייבש עם העזרה שלי, הדבק צריך שיחזיקו אותה קצת. ככה, כמה שניות, ואז אם כשאני עוזבת הוא נשאר, אז זהו, אז זה מוכן. זהו. נכון, כמה גדול זה עלה? אני רוצה עכשיו חתיכה של עלה, כמה גדול זה עלה? ככה קטן? יש לי פה דף ירוק והוא יכול להתאים, אבל לא חבל על כל הגודל של הדף? אני אשמור אותו כשאני אצטרך לעשות משהו שמצריך את כל הגודל הזה, אז אני אשתמש בדף הגדול. אם אני צריכה רק משהו קטן, יש לי פה ניילון עם כל מיני חתיכות. אז הנה, יש פה ירוק, קטן יותר. רואה ילדים, גם ילדים גדולים, אפילו מבוגרים, לוקחים כמויות של גואש ושמים, ובסוף משתמשים בקצת, והכל הולך לפח, ולא מזיז להם, כאילו הם לא חושבים שיש בזה משהו פסול. אבל החומר הזה, הוא יכול לשמש אותך. אני, יש לי צבעים, מאז שאני בת 15, יש לי עדיין את אותה קופסת צבע. זה לא שאני לא משתמשת בה, אני משתמשת בה, פשוט במינון הנכון. אם אני רואה שהמורה או האמא או הסרטון בבת אחת גוזר עליה ויוצא לו יפה, יכול להיות שבתור ילד או גם בתור אמא, זה לא יוצא לו כל כך מדויק, גם לי זה לא יוצא כל כך מדויק על ההתחלה. אז מה אני אעשה? אני אקפל לשתיים כדי כאלה בצורה סימטרית. ואז על הצד של הקיפול אני אצייר חצי אלה. יצא חד, יצא מקושקש, לא נורא, זה לא מה שחשוב. עם המספריים אני יכולה ליישר את זה. פשוט ככה. עכשיו אני פותחת ויצא לי צורה של אלה. עכשיו אני שמה טיפה דבק בקצה. ממש טיפה. מצמידה על השיפוד. חצת, יכולה לגלגל קצת תוך כדי.
זה גם, זה ממש חשוב לי עם, עם הילדים, אני ממש מקפידה על זה. אני לא אבזבז את כל הדף הזה בשביל חתיכת עלה קטן. בשביל זה שומרים ניירות. כשאני רוצה לעשות משהו גדול יותר, זה יהיה לי. לתת כבוד לחומר. סור, מה אתה אומר? תראה, רואי, זה יפה? כן? ולאהוב את מה שיצא לנו. עכשיו אני בן אדם פרפקציוניסט. נגד, אבל תראה, זה לא ממש שפיצי פה. ופה רואים את העיפרון. וכאן יש לכלוכים של הדבק. אוקיי, את לא אוהבת את זה? פעם הבאה, תחשבי איך את יכולה לעשות שזה יצא יותר טוב. את לא אוהבת את העיפרון? פעם הבאה, לפני שאת אחרי שאת גזרת את העלה, תעברי עם מחק ותגזרי את העיפרון, אם זה מאוד חשוב לך. באמת? אף אחד לא שם לב לזה. אבל אם לך זה מאוד מאוד חשוב, אז תמחקי. בסדר? ביצירה הבאה, או כבר עכשיו, אם פה מלוכלך בדבק, פעם הבאה, תעבדי יותר נקי, תשתדלי לא לגעת בדבק, כשאת מגלגלת. תראי מה את אוהבת ומה את לא אוהבת, מותר לא לאהוב את היצירה. מותר, אבל לא לזלזל בה. כי היא עכשיו לימדה אותי משהו, היצירה הזאת. היא לימדה אותי, היא נתנה לי עכשיו ניסיון, ואני יודעת שאת היצירה הבאה אני אעשה קצת יותר טוב. אז לא לזלזל בה. אני יכולה להניח אותה בצד, ולעשות היצירה הבאה, ואחר כך כשהגיע הזמן לסדר, ואני עדיין לא אוהבת אותה, מותר לך לזרוק. אבל בלב שלך תגידי, תודה, למדתי משהו. שאם לא יצא לך טוב, אל תתעצבן ותפרוק את הכלים, כאילו, תשבור את הכלים. זה... ככה לא מתנהגים בחיים. אם בישלת משהו ולא יצא טוב, נכון, זה מתסכל, נכון, זה מבאס. אבל לא להישאר בזה ולא לתת לזה להשתנות עליי, אלא לחשוב, אוקיי, מה הלאה? איך אני יכולה לעשות את זה יותר טוב? ואם אני לא בראש עכשיו לחשוב על איך אני עושה את זה יותר טוב, כי אני מלאה בתסכול. אז נכון, אז זה מתסכל, אבל אם בגלל זה עכשיו אני אכעס את כולם, ואני אזרוק את, ואני אבזבז את כל החומרים, אני אשפוך את כל הגוע של המצפה בגלל זה, או אני אזרוק את כל חבילת ניירות לתח בגלל זה, זה לא נכון בכלל. ולי חשוב גם להראות לה שגם לי יוצאים טעויות, וגם אני חושבת שזה לא מושלם, ופה היה יכול להיות יותר טוב, ומפה אני לא מרוצה, אבל איך אני נראית? אני נראית עצבנית? אני כועסת? זו היצירה, פעם הבאה שאני אעשה אותה, אם אני אעשה את זה פעם הבאה, אני יודע לעשות את זה יותר טוב. זה לא שאני מתעלמת מהחוסר סביב הרצון שלי, אבל אני לא מתעלמת להשתלט עליה. השמחה שלי, אני חושבת שהיא מעל הכל. אולי יש כמה דברים בודדים שהם יותר חשובים מהשמחה שלי, אבל רוב הזמן השמחה שלי זה מה שחשוב. ואני לא אתן לפרפקציוניסטיות להרוס לי את השמחה. צא לבעלה. בוא. השמחה של הילד שלי זה הדבר הכי חשוב.